ואין תוכחת, זה דור שמפחדים להוכיח, מפחדים להגיד את האמת אחד לשני, למה? כי התורה אומרת, השקר הוא מתוק לאדם, והאמת מרה לאדם. ומה אנשים יותר אוהבים? מתוק או מר? מתוק. אבל תחילתה של מתוק מרו, ותחילתו של מר מתוקו. אם היית אוהב שמוכיחים אותך, אולי היה קצת מר לך, אבל היית גומר שמתוק לך. אבל אתה אוהב שאומרים לך צדיק על זה שאתה לא בסדר. אתה אוהב שמתוק לך, אבל סוף שיהיה מר לך. יש משפט יפה, משנה באבות. היא חוזרת על עצמה בכפל קצת בשונה. עשה לך רב וקנה לך חבר. ואחר כך כתוב, עשה לך רב והסתלק מן הספק. יש לי חידוש שתשמעו אותו, אתם תאהבו אותו. מה זה עשה לך רב וקנה לך חבר? שאם חבר שלך רואה אותך טועה, תריב איתו. עשה לך רב! הרב שלך שיהיה רב איתך. יגיד לך, אלירן, אתה לא בסדר. כועס עליך. חבל שעשת את זה. מה, רבנו לא רוצה אותך, אני מחליף אותך. מחליף אותך, אז אין לך חבר. מי זה חבר אמיתי? אלירן, אתה לא בסדר, אני אוהב אותך. רב איתך! אומרת התורה, אם הוא הרב שלך, אם הוא הרב שלך שהוא רב איתך, דע לך, הוא שחק קצת מר, אבל הוא יהיה הכי מתוק לך. למה? כי הוא גורם לך, עשה לך רב! והסתלק, לא יהיה לך ספק יותר. לא תהיה בספקויות. למה? עכשיו אני רואה, אתה רואה חבר שלך, חס ושלום, הולך לעבור מעבר חצייה. ואתה רואה מסעית נוסעת דוהרת. אם אתה רב איתו, צועק לו, עצור! בוא! דוחף אותו, רב איתו! אתה מציל אותו? ואם אתה כזה נחמד איתו, אחי, אל תעבור. תיזהר, מסעית. אתה מחר בהלוויה שלו. לעשה לך רב! קנה לך חבר. אתה יודע מי זה חבר אמיתי? אני רואה אותך טועה ואני רב איתך. אני לא מוכן לקבל, אני אוהב אותך, את החיים שלי, אבל אתה טעית. בדור שיבוא משיח, והן תוכחת, כבר לא מוכיחים אחד את השני. כבר לא אומרים אחד השני, אתה טועה, אתה לא בסדר, אתה לא... למה? הוא מפחד לאבד אותו. הוא מפחד לאבד את זה עכשיו, וואלה, אתה יודע, זה עוזר לי. אם אני אגיד לו את האמת ואני אוכיח אותו, הוא יפסיק לעזור לי, אז הוא לא מוכיח אותו. אז הוא אומר לו, אתה צדיק, אתה צדיק, אתה צדיק, אין כמוך. רבנו, אני הולך עם אישה נשואה, אין דבר, אין דבר, אתה צדיק, אין דבר, אתה תורם טוב, אתה תורם טוב, אין דבר, אתה תורם, תמשיך, תמשיך, אין דבר. יום אחד היא תזדקן, אתה תזדקן, תמות, אין דבר. איזה דמין, איזה... נהיינו פה, אני אומר לך, הרבנים שלנו נהיו כמרים, אין איראן, נהיו כמרים. אתה רואה מה, אתה בא לקומר, מה אתה אומר לו? אביתי, חטאתי, פשעתי, אז הוא עושה לך תיקונים, ניקוס, פאקוס, ורטיס, גליקריוס, דומינוס, פיצוס. כן, חרטוס, נקניקוס עם גבינטוס, כן, הוא עושה לך זה. מה זה, מה זה, מה זה כומר? הרי מה זה כומר? אתה בא אליו, יושב שם בזה, עם למחצה הזה, אתה יושב איתו, והיא אומרת לו, בישוף, אני חטאתי. מה חטאת? הייתי עם גבר, ואני נשואה, אוי אוי אוי, אין דבר, ישו איתך. ברור שישו איתך, רק שם הוא נמצא, לא משנה. ואז היא אומרת, אז היא אומרת לו, הכומר, כן, אני... איך אני אתקן את זה? הוא אומר לה, בזכות מריה הבתולה הקדושה, ובזכות ישו הכלב הבן שלה, ובזכות ניקוס וארטיס, ובזכות בוזוקי וסוזוקי, ובזכות עץ האשוח, ובזכות חג המולד והקריסמס ונובי גוד, זכות זה תעמוד לך שעל כל פעם שחטאת איתו, תתני 300 דולר, בסדר? ואז הוא אומר, כמה פעמים חטאת? היא אומרת שלוש פעמים, יופי. ואז היא מוציאה לו כסף, ומוציאה לו כסף, והיא מוציאה, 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 אומרת לו, כמה זה יצא? הוא אומר לה, אני אגיד לך את האמת, 310. שיהיה, בשבילו, לא בשביל. ואז היא מוציאה, אומרת לו, טוב, קח 1,000, כי אין לי 30. ואז הוא אומר לה, את העודף, תשלימי לי בחטא הבא. הוא תיקן אותה? מה זה עשה לך רב? תעשה לך מי שיריב איתך. דע לך איך כתוב במסעדות. נהנית, ספר לנו, לא, נהנית, ספר לחבר לך. לא נהנית, ספר לנו. למה? בעל מסעדה חכם, מה הוא רוצה? אם היה לך לא טעים, בוא תספר לי שלא טעים. אני אשנה את ה... שאתה משתנה, למה? אם כולם יחשבו שלא טעים, ולא יגידו לי, אני לא יודע לשנות, ובסוף אף אחד לא יבוא. אז תקן אותי. בעל מסעדה לא צריך לקרוא שאומרים לו, שמה, לא טעים.
ההפך, תשמח לא טעים, תשנה לפני שאתה... לא, תשאר לי, אתה תוכל לבד את השווארמה שלך. לכן אומרת התורה, עשה לך רעב, קנה לך חבר. והסתלק מן הספק. מי זה הרב שלך אחד שמוכיח אותך? אתה לא בסדר. וואלה, אתה לא בסדר. אני אוהב אותך, אבל אתה לא בסדר. תן חיבוק. אבל הרב, אני אוהב אותך, אבל אתה לא בסדר. תשנה.